שלום לכולם. היום בעזרת השם נדבר על פסוק שאותי הוא מאוד מחזק, גם ננסה להבין אותו, מה בעצם הכתוב בא ללמד אותנו. אשליך לשם יאהבך והוא יכלכלך. ביטחון בהשם. נכון שדיברתי כבר על ביטחון בהשם, ויכול להיות שהדברים יחזרו על עצמם גם, וחלק מהדברים. אבל אני רוצה שתדעו, אחים יקרים, דבר, אני חושב שהוא חשוב מאוד. האמונה, הניסיונות של אמונה, הניסיונות של ביטחון, לא נגמרים לעולם. בכל יום יש לנו ניסיונות חדשים. המילים הפשוטות האלה, לדעת שיש בורא לעולם, שמנהיג אותנו, שבכל מקום הוא שומר עלינו, שבכל רגע הוא יכול לתת לנו, שבכל רגע הוא יכול לעזור לנו, זה מילים מאוד פשוטות, ואפשר להגיד אותם פעם, פעמיים, אבל זה לעולם לא נגמר. אתה תמיד, תמיד תצטרך לדעת ולשנן ולחזור, כדי להפנים את זה פנימה, ולדעת שבכל רגע בחיים יש לך למי לפנות, ובכל רגע בחיים, כשתפנה אתה תקבל. אשליך לשם יאהבך, והוא יכלכלך. יש הרבה דרכים להגיע לקדוש ברוך הוא. יש דרך תפילה. אתה מתפלל לקדוש ברוך הוא, אדם שצריך עכשיו בריאות, מתפלל לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, שלח לי רפואה שלמה. זו דרך אחת להגיע לקדוש ברוך הוא. אבל יש עוד דרך להגיע לקדוש ברוך הוא. ויש עוד דרך לקבל דברים נפלאים ומתוקים ממנו. ויש דרך שאדם יכול פשוט להיות משוחרר מדאגות. משוחרר מקשיים. אשליך לשם יאהבך והוא יכלכלך. הפסוק הזה אומר דבר מאוד מאוד פשוט. אם יש לך מסע שנמצא על הגב שלך, זרוק אותו לקדוש ברוך הוא, אשליך, לא תניח, תשליך על הקדוש ברוך הוא, זרוק את זה על הקדוש ברוך הוא, והוא יכלכלך. והקדוש ברוך הוא ישתבח ויתעלה שמו, ברגע שהוא רואה שזרקת עליו, הוא יכלכל אותך. צריך הרבה להתחזק בזה. אני אומר לכם, אני מדבר על זה הרבה שנים. שבוע שאני לא מדבר על זה, אני חלש. מה יהיה עם זה, ומה יהיה עם זה, ומה יהיה פה, ומה ייקח את זה, ואיך יהיה עם ההוא, ואיך יהיה עם פלוני, ואיך יהיה עם פלמוני. החיים שלנו ברוך השם מלאים בניסיונות. אתה יכול להיות שבוע רגוע. שבוע הבא הפתעות חדשות מגיעות. ועוד קשיים, ועוד קשיים, ועוד קשיים, ואתה לא יודע איך להתמודד. ואז עוד פעם יש לך את היציאה הזו לברוח לקדוש ברוך הוא. אני חושב שזה, אותי זה מאוד מחזק. אני רוצה לשתף אתכם בכמה דברים שאני משתדל מאוד ללמוד אותם, ודרך אגב אני לומד אותם כל יום. כי בלעדי זה קשה מאוד. ואני אגיד לכם עוד דבר. גם אם תגיעו לאיזשהו שלב באמונה בקדוש ברוך הוא וביטחון בקדוש ברוך הוא, שבאמת ישענו עליו, ואתה תהיה רגוע, אתה תלך לישון בלילה, רגוע לחלוטין, שתדע שהקדוש ברוך הוא יעזור לך בוודאות. יעזור לך בוודאות. אם אתה צריך לקחת משכנתה, או יש לך בדיקה רפואית, או אתה צריך שידוך לילד, או שידוך לילדה, אתה תלך לישון הלילה רגוע. תדעו לכם, אחים יקרים, שלמחרת, הניסיונות יהיו קשים יותר. גדולים יותר. אני זוכר שהיה לי פעם דאגות פרנסה לעצמי. ובטחתי ועבדתי והשתדלתי לפתוח בקדוש ברוך הוא, שלח לי את הפרנסה שלי. הרי אתה הבעל הבית של העולם. אבא שבשמיים, תן לי פרנסתי. וברוך השם, הגעתי למצב שאני נרגעתי עם פרנסה שלי. חשבתי, לתומי, הנה, שלווה, קצת שקט. ואז הקדוש ברוך הוא הביא לי ניסיון חזק יותר, שנפתח כולל, של 15 אברכים. 15 אברכים זה בערך בסביבות ה-15,000 שקל בחודש. להביא 15,000 שקל בחודש, אני אעבוד על זה. אעבוד על זה. לא אעבוד פיזית. לא אעבוד פיזית. אני יודע שזה נשמע מוזר, שאני קצת לא נורמלי בעניין הזה. יש אנשים שיגידו, אני יודע, ואני רוצה להיות לא נורמלי. אני שמח שאני לא נורמלי, אני חושב שאחרים הם לא נורמליים. ואני אסביר למה אני מתכוון. הגעתי ל-15 אברכים, אמרתי, ברוך השם הגיע
הקדוש ברוך הוא שלח, זה תרם, זה תרם, זה תרם, זה תרם, יש מזכורות. ואז שאלתי את עצמי, רגע, יש בורא לעולם או אין בורא לעולם? אם יש בורא לעולם, למה רק 15 אברכים? מה, יש לו בעיה ב-20 אברכים? ודרך אגב, כל פעם השאלות האלה היו באות לי בשיעורים. יש בורא לעולם, משתבח שמו, בעל הבית על העולם, יש לו מלא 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 כסף. יש לו מלא כסף, אז למה אתה מביא רק 15? ותביא 20, ואז הבאתי 20. והניסיונות נהיו יותר קשים. 20, 30, 30, 40, 40, 50, 60, 70. היום אנחנו עומדים על סביבות 75. תשאלו אותי, אם הניסיונות נהיו יותר קלים, הניסיונות יותר קשים. כי בכל חודש אני עומד במבחן של אמונה, אחים יקרים. מבחן של אמונה. תסלחו לי שאני מספר על עצמי. אין לי דרך להעביר מסר, אני חושב, מסר בצורה יותר ברורה מאשר סיפורים שאני חווה אותם, כי זה משהו שאני יכול להגיד לכם מהרגשה האישית שלי. הקדוש ברוך הוא מלך העולם. הוא יכול לתת לי הכל. הוא יכול לתת לך הכל. כל אחד ואחד מכם. הוא יכול לתת לך פרנסה בשפע. הוא יכול לתת לך בריאות, בלי כדורים, בלי שום טיפולים. אני לא אומר לו ללכת לטיפולים, אני רק מסביר את היכולות של הקדוש ברוך הוא. הוא יכול לתת לך ילדים. הוא יכול לתת לך אישה רגועה. אישה רגועה, שמחה, שלווה, בלי דאגות. הוא יכול לתת לך גם ילדים טובים, הוא יכול לתת לך בית, הוא יכול לתת לך כל מה שתרצה עלי אדמות. הכל. אבל מה? אם אתה רוצה את הפריבילגיות שלו, אם אתה רוצה לעבוד מעל הטבע איתו, אתה צריך להאמין בו מעל הטבע. מה זה אשליך לשם יאהבך והוא יכלכלך? אשליך לשם יאהבך והוא יכלכלך, תזרוק את המסע שלך על הקדוש ברוך הוא. יש במשפט הזה, תזרוק משהו קצת מטורף. והיום אני רוצה לדבר אתכם על טירוף, על שיגעון. שכולם קוראים לו שיגעון, כולם קוראים לו שיגעון, אני קורא לזה היגיון, ולאחרים אני קורא שיגעון. ככה אני מרגיש. אני אסביר את כוונתי. אדם רוצה לקנות בית. היום דירה ממוצעת, 1,200,000, 1,300,000 לפחות. באזור המרכז. שלושה חדרים. ארבעה חדרים, 1,600,000, 1,700,000. עד 2, 2.5 גם יכול להיות. חמישה חדרים בכלל, מי דיבר? הוא רוצה 100,000 שקל. איך הוא קונה דירה? אז לפי מה שאתה תלך עכשיו ליועץ כלכלי, הוא יגיד לך, שמע, כמה אתה מרוויח, כמה אשתך מרוויחה, ותחסכו 3,000 שקל בחודש, יוגורט, אל תאכלו, גבינה, תאכלו רק 5%, קוטג', אל תאכלו, תחסכו בזה, תחסכו בזה, תחסכו בזה, תחסכו בזה, אם אתה יכול עוד שעה, תעבוד שעות נוספות, אשתך תעבוד עבודה נוספת, ואולי בעוד 15 שנה אתה צריך לקנות דירה. כמובן, אם משכנת לעוד 30 שנה. זו דרך הטבע. דרך הטבע. לא זרקתי כלום על הקדוש ברוך הוא. לא זרקתי עליו כלום. שמרתי את הקלפים ליד, מקסימום הגשתי לו, אמרתי לו, ריבונו של עולם, בוא תעזור לי קצת. תעזור לי קצת. זה מה שאמרתי לקדוש ברוך הוא. לא זרקתי את עצמי על הקדוש ברוך הוא. נתתי, אמרתי לו, ריבונו של עולם, אני הולך לעבודה, אשתי הולכת לעבודה, בוא, תן לי את העזרה, שהמשכורת תגיע, שאני אצליח לחסוך, שלא יהיו מחלות פתאומיות, שלא יהיו צרות פתאומיות, אני ואתה נהיה שותפים. כמו ששואלים אותו, איך הצלחת? בעזרת השם הצלחתי. נכון? תמיד אנחנו אומרים בעזרת השם. אבל כשיש צרות, מה אנחנו אומרים? הכל משמיים. שמתם לב? דברים טובים, הקדוש ברוך הוא עזר לי. אני והוא ביחד. כשיש דברים רעים, הכל משמיים. הקדוש ברוך הוא לבד עשה הכל. אני לא עשיתי כלום. ככה זה טבע האדם. כשהקדוש ברוך הוא נותן לו דברים טובים, הוא אומר בעזרת השם, בעזרת השם, בעזרת השם. אבל ככה הטבע שלנו. אני רוצה לספר לכם כמה סיפורים על רבי חנינא בן דוסא. הגמרא מספרת על רבי חנינא בן דוסא במסכת תענית בדף כ"ו, כמה וכמה סיפורים. על רבי חנינא בן דוסא, שהוא היה מלומד בניסים. אני מאוד מתחבר אליו, לרבי חנינא בן דוסא. לא בגלל שאני מחשיב את עצמי כצדיק, אלא אני מקנה, דיברנו לפני שבועיים על קינה, יש קהילת סופרים קצת ברבי חנינא בן דוסא. הגמרא מספרת על רבי חנינא בן דוסא שהיה אני גדול, אני גמור. לא היה לו מה לאכול. והגמרא יצא כל יום הייתה יוצאת בת קול. כל יום יוצאת בת קול. מהשמיים ואומרת, כל העולם כולו ניזון בזכות חנינא בני, וחנינא בני די לו בקו חרובים
מתחילת השבוע ועד סוף השבוע. ואני תמיד לא הבנתי, רבי חנינא היה שומע את זה. הוא אומר, ריבונו של עולם, דחילה, כבר לא מגיע לי כלום. כל העולם כולו, מנהטן, סינגפור, שוודיה, הודו, סין, יפן, הערבים, כולם, 7 מיליארד אנשים ניזונים בזכות חנינא בני, וחנינא בני די לו בקו חרובים מתחילת השבוע ועד סוף שבוע. עכשיו, רבי חנינא היה שומע את הבת קול, כל יום הייתה יוצאת בת קול. נשאלת השאלה, חנינא, תגיד לו, ריבונו של עולם, זה לא יפה. כל יום אתה מוציא בת קול, אומר, השתבח שמו איזה ילד טוב יש לחנינה אחד, חנינה בן דוסה, ולי אתה נותן קו חרובים, תשחרר לי משהו. אלא הוא לא היה צריך יותר. הוא לא היה צריך יותר. מספיק לו. קו חרובים, אוכל בתחילת השבוע, עד סוף השבוע, זה דיאטטי, זה בריא, יש בזה סיבים תזונתיים. ברוך השם, היה בריא, היה טוב לו. ואז מתחילה הגמרא בסדרה של סיפורים על רבי חנינא בן דוסה. סיפור ראשון שהגמרא מביאה, על יום אחד שבא, סיפור שזה קצת ארוך, על אשתו, שלא היה נעים לה מהשכנות, שכל כל, כל יום שישי היו עושים חלות, לכבוד שבת, היו מדליקים את התנורים. אז אשתו של רבי חנינא, מהבושה, לא היה להם מה לאכול, אז הייתה מדליקה את התנור להראות כאילו הם גם כן מבשלים איזה משהו בבית, הייתה להם איזה שכנה שהייתה מאוד קנאית, נכנסה אליה הביתה, אמרה לה, אני רוצה לראות, זה אפשר לשים לכם בזה, נעשה נס והקדוש ברוך הוא מילא להם את כל התנור בלחם. ויום אחד רבי חנינא בן דוסה, אשתו מאוד מאוד צרה לו, אמרה לו, חנינא לה, מה יהיה איתנו? אין אוכל בבית. לך לקדוש ברוך הוא. עמד רבי חנינא בתפילה, יצא יד מן השמיים, והביאה לו רגל של שולחן מזהב. לקח אותה רבי חנינא, הלך לאשתו, אמר לה אשתי, בבקשה, מה רצית? אוכל? הנה, יש לך אוכל לכל החיים. שאלה אותו בעלי, הרי אתה לא איש עסקים, לא נהיית סוחר זהב פתאום, איפה הבאת את הרגל הזאת? סיפר לה. אמר לה, אני עמדתי בתפילה לפני הקדוש ברוך הוא, התחננתי אליו, בא הקדוש ברוך הוא, הוציא לי יד מהשמיים. אמר לו, מה? אתה יודע מה זה הרגל הזאת? זה הרגל של השולחן שלנו לעתיד לבוא בגן עדן. אתה רוצה שבגן עדן יהיה לנו שולחן חסר רגל? לא מוכנה. לך תחזיר אותה. אני שח בה עם הקדוש ברוך הוא, תן, כך, חופשי חופשי. ובאמת, הלך, התפלל הקדוש ברוך הוא, יצא יד מהשמיים, לקחה את הרגל חזרה, אומרת הגמרא, הנס השני יותר גדול מהנס הראשון, שהסכימו לקחת לו ממנו את זה בחזרה. לא נגמר. מספרת הגמרא על רבי חנינא, יום אחד בכניסת שבת, בין השמשות, לפני כניסת שבת, רואה את הבת שלו עצובה. אומר לה, ביתי, מה קרה? אומרת לו, אבא, התחלף לי, הנרות, במקום להדליק את הנרות עם השמן, הדלקתי את הנרות, שמתי שם חומץ. אמר לה, ביתי, מה אכפת לך? מי שיאמר לחומץ וידלק, לשמן וידלק, יאמר לחומץ וידלק. מה את מתרגשת? מי שאמר לשמן וידלק, הרי מי ברא השתבח שמו והתעלה שמו לעד ולנצח נצחים, כפרה עליו על הקדוש ברוך הוא שהוא כזה מתוק וטוב, הוא אומר לשמן שידלק, יאמר לחומץ וידלק. וכך היה, אומרת הגמרא, והדליקו נר הבדלה מהחומץ הזה. גם שואלים, למה הוא אמר לה, מי שאמר לחומץ וידלק, מה עכשיו אתה נותן לשיעורים? תגיד לה, היא רצון שידלק השמן. הרי אתה צדיק, אתה מתפלל. היא רצון שידלק השמן. את החומץ, סליחה. אלא מה? רבי חנינא רצה ללמד את הבת שלו. שיעור מוסר, וזה השיעור שאני רוצה לדבר בו היום. ביתי, אין טבע. אין טבע. יש רק מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. העיניים הבשרניות שלנו התרגלנו לטבע. תעשה כך, תדליק שמן, ידלק. תדליק חומץ, לא ידלק. אין טבע אצל הקדוש ברוך הוא. עוד מעט נסביר את רבי חנינא, מה הסיפור שלו? והגמרא שם נכנסה לסדרה של סיפורים, ממשיכה הגמרא ומספרת. הייתה אישה שבנתה בית. איזה כיף שיש שכן כמו רבי חנינא. הייתה השכנה של רבי חנינא בן דוסה. בנתה בית, הזמינה קורות לבית. עכשיו, זה כמו הבטוניאדות שלהם. קורות זה היה בטוניאדות. הזמינה קורות, חתכה על זה, הגיע האיש מקצוע, חסר מטר. וואי וואי, האישה הזאת הייתה מסכנה, ענייה. אומר לגברת, את טעית במידה, חסר לך מטר. יו, מה אני אעשה? נלך לרבי חנינא. הוא לא נגר. הלכה לרבי חנינא בן דוסה, אמרה לו, רבי חנינא, תראה, המצב שלי קשה, הבאנו קורה. יהיה רצון שתתאריך הקורה. איזה קל. שמת קורה, אומרת הגמרא, התארכה, יעני אקסטרה קיבלה, גם יצא לה אמה מכאן ואמה מכאן.
והגמרא מעידה על פלימו, מעיד, אני ראיתי את הקורות האלה עד היום, זה הבית שקוראים לו רבי חנינה, על שם רבי חנינה הבית הזה, עם הקורות שיוצאות החוצה, הבטוניאדות שיוצאות החוצה. הגמרא ממשיכה, עוד סיפור. הגמרא מספרת שבאו לרבי חנינה בן דוסה, ואמרו לו, רבי חנינה, העיזים שלך עושות בלגן, אוכלות פה מכל הזה, מזיקות את השכונה. אמר להם רבי חנינה, אם העיזים שלי הזיקו, יאכלו אותם דובים. אבל אם לא, כל העז תבוא עם דוב בקרניים שלה. ככה אמר רבי חנינה. בלילה חזרו העזים, וכל העז יש לו דוב, תפס דוב ככה, הרים אותו, שיפד אותו, שם אותו על הקרניים. ככה מספר את הגמרא. שואלת הגמרא, מניין היו לו העזים? רבי חנינה מקודם אמרת, קו חרובים, מגדל העזים, איפה יש לו העזים? לא, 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 אל תדאג. אומרת הגמרא, יום אחד אשתו מצא תרנגולים בפתח הבית. כל מה שאני מספר לכם זה מסכת תענית דף כ"ו. העיזים בפתח הבית, ראה תרנגולים בפתח הבית, מיד מה אמר? מצוות השבת אבדה. עכשיו תקשיבו, מדובר פה ביהודי שאוכל קו חרובים מתחילת השבוע ועד סוף השבוע. אין לו מה לאכול בבית. מה הוא יעשה עם התרנגולים? הוא צריך להכיל אותם עכשיו. אמר לאשתי, מצווה, אמר לאשתי, מצווה, תכניסי. הכניסו התרנגולים, האכיל אותם, הטילו ביצים. האישה אומרת, כבודו, אולי נאכל איזה ביצה ככה? אחרי כל החרובים שאכלנו כל השנים, אולי נאכל ביצה? אמר לה, לא. גברת, זה השבת אבדה, אסור ליהנות מהם. הביצים גדלו, מכר אותם, מכר אותם, כבר נהיה הרבה, מכר עוד, עוד ועוד, נהיה לו הרבה כסף, תרנגולים עשו הרבה רעש ולכלוך, מכר אותם קנה עיזים. וזה העיזים שהוא הביא את זה בקרניים. יום אחד, עבר אחד עד הבית של רבי חנינה בן דוסה, ואומרת הגמרא, אמר לו, תראה, אני פעם אחת הנחתי פה תרנגולים. אמר לו, כן, כן, בוא, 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 תן לי סימן, יש לך סימן? אומר, כן, תרנגול ככה, קרבולת כזאת, היא כזאת, היה לה סימן ככה. אומר, יופי, זה התרנגולים שלך, הנה העזים האלה שלך. אומר, איך הגיע להיות עזים? סיפר לו את כל הסיפור. זה הכינוח שגמרא מספרת על רבי חנינא בן דוסא. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. רבי חנינא בן דוסא מלומד בניסים. והגמרא אומרת שאסור לסמוך על נס. אין סומכים על נס, אני לא יכול עכשיו לעבור מעבר חצייה ולהגיד, אני, כל הרכבים יעצרו. טוח, אני אעשה ככה עם היד, משתבח שבוע, הקדוש ברוך הוא ישלח מלאכים. אין סומכים על נס. לשאלת השאלה, הגמרא גם משבחת את רבי חנינא בן דוסא. איזה צדיק היה רבי חנינא בן דוסא, איזה קדוש היה רבי חנינא בן דוסא. אבל מצד שני הוא עושה מעשים לא הגיוניים. מה עבר לו בראש? יאכלו אותם, הביאו דובים? נראה לך שעז יביא דובים על הקרניים שלו? נראה לך שחומץ ידלק עד מוצאי שבת יעשו עליו הבדלה? נראה לך שפתאום הקורות בית הקורות האלה התארחו? אלא מה? רבי חנינא, אתה יודע מה אני אומר לכם? אם הייתי עומד עכשיו מול רבי חנינא ושואל אותו, נראה לך, נראה לך, מה הוא אומר לי? נראה לך שלא? נראה לך שהקדוש ברוך הוא לא יכול לעשות את כל הדברים האלה? הקדוש ברוך הוא מלך מלכי המלכים משתבח והתעלה שמו כל יכול בלעדי. אז למה אחים יקרים? אנחנו לא מקבלים את הכל יכול הזה, למה אנחנו לא רואים ניסים בדור שלנו? למה אנחנו לא זוכים להיות כמו רבי חנינה? מה יש, גם אני רוצה שיבוא אליי השכן, יגיד לי, תשמע, הרב, חסר לי כמה מטרים בטון, נגמר הבטון זה, אי רצון שיתארך לך הבטון, שתבח שמו לעד, איזה יופי, אה? למה לא קוראים לי ניסים כאלה? למה בן אדם לא בא אליי עכשיו, לא מרגיש טוב, שם עליו את היד, אומר לו, אי רצון שתהיה בריא וזהו, יאללה, תהיה בריא. הולך למחלקה אונקולוגית בזה, בכל העיר ועיר. אני עושה זה בהתנדבות, בחינם, בלי כסף. מברך אותו, יאללה, תהיה בריא, בריא, אולם לעד. אבל הרופא, דוקטור, אשתוק הדוקטור, תעזוב אותו. אתה תהיה בריא, יאללה, לך הביתה. וככה בעזרת השם כולם הולכים הביתה, בריאים החזקים. למה אני לא יכול לעשות את זה? למה אתם לא יכולים לעשות את זה? מה, היה לו פרוטקציה? מה תגידו? אבל הגמרא לא מספרת שהוא היה צדיק. הגמרא אומרת שהוא פשוט אמר למשפט, מי שאמר לשמן וידלק, יאמר לחומץ וידלק. רבי חנינא בן דוסא הייתה לו אמונה. הייתה לו אמונה שהקדוש ברוך הוא אין אצלו טבע. שהקדוש ברוך הוא השליט הבלעדי בעולם, ואין לו שום מעצור מלעזור לך בכל רגע שתרצה בחיים שלך. וזה אחד הדברים שמונעים מאיתנו לראות ניסים. אחים יקרים, אתם מחכים לניסים? אתה פעם חיכית שהקדוש ברוך הוא יעשה איתך נס מעל הטבע? אם אתה כל כך מאמין שהקדוש ברוך הוא בעל הבית שיכול לעשות ניסים, האם אנחנו חיכינו, אני גם מדבר לעצמי, האם חיכית לנס שהקדוש ברוך הוא יעזור לך
מעל הטבע, עזוב טבע, שכח מהטבע, תייחל לו, זרוק את עצמך על הקדוש ברוך הוא, כי תהיה הבטחה, אם אתה תשליך את עצמך על הקדוש ברוך הוא יחלקה לך. אשליך על השם יאהבך, אחים יקרים, הפירוש הוא, זרוק את עצמך על הקדוש ברוך הוא. אתם יודעים מה זה זרוק? שתהיה באוויר. מה זה תהיה באוויר? כשאני זורק חפץ אליך, אני חייב לסמוך עליך שתדע לתפוס אותו. אם אני לא סומך על היכולת התפיסה שלך, אני לא אזרוק כי זה באוויר. כשיש דבר באוויר, הוא יכול להתרסק וליפול. כשאני זורק משהו לחבר שלי, אני חייב לסמוך עליו שהוא יתפוס אותו. לכן אומר הכתוב, אשליך לשם יאהבך, תזרוק את עצמך לקדוש ברוך הוא, תזרוק את על עצמך בלי שכל. אנחנו מפעילים כל הזמן שכל מול הקדוש ברוך הוא, לכן אנחנו לא יכולים לשבור את התקרה הזו שהקדוש ברוך הוא יכול להושיע אותנו. אין אדם שמאמין, אם הוא לא ממלא לוטו, שהוא יכול להיות עשיר. קשה מאוד לאדם להאמין. אני חושב שזה אחת הסיבות שבן אדם לא מקבל. אדם עכשיו לא מוצלח, לא מדבר על אדם מוצלח, אני מדבר על אדם פשוט. אין לו יכולת ניהולית, אין לו יכולת כלכלית, אין לו יכולת מיוחדת לעשות שום דבר, מקסימום הוא יודע דואר לעשות או דברים כאלה. האם אתה באמת מאמין, אתה זורק את עצמך לקדוש ברוך הוא שיהיה לך פרנסה בשפע, בלי דאגות כל החיים שלך? או כך אדם עכשיו במחלקה אונקולוגית, בעוונות הרבים, אני אגיד לכם את האמת, יש לי זקן והכל וקוראים לי רב, אבל הייתה לנו שכנה שחלתה במחלה. חלתה במחלה והייתי רואה שבבוקר היו הולכים אותה לטיפולים, חוזרים, עד שזה שלושה שבועות לא ראינו. כנראה שהיא כבר הייתה מאושפזת, ככה הבנתי שהיא הייתה מאושפזת. כל הזמן אני שואל את עצמי. וביקשו ממני להתפלל עליה. האם אני מאמין? היא חלתה במחלה במקומות כבר רגישים מאוד, והבנתי שכבר זה התפתח. האם אתה מאמין באמת שהקדוש ברוך הוא יכול לרפות אותה עכשיו? האם אני יכול להיכנס עכשיו לראש של רבי חנינה, לראש הלא הגיוני הזה, ולהגיד מי שאמר לשמן וידלק, יאמר לחומץ וידלק, תדליקי את החומץ, אל תפחדי, תדליקי, זה בסדר. הקדוש ברוך הוא אין לו בעיה. האם אני יש לי יכולת, ואני אגיד לכם את האמת, אני לא יודע אם אני סגור על זה, אני לא בטוח שאני מצליח לשבר את המבחן האמונה שהקדוש ברוך הוא יכול, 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 יכול. תנו עוז לאלוהים, זה מה זה תנסת תנו עוז לאלוהים. תן כוח לקדוש ברוך הוא שהוא יכול. אם תיתן לו כוח שהוא יכול, ממילא האמונה שלך נהפכת להיות, והתפילה שלך נהפכת להיות תפילה כמו חרב, כמו רבי חנינה בן דוסה, שאמר לאמה, שיתרחו הקורות. בשבילו אין בעיה שיתרחו הקורות. אין אצלו טבע, אין אצלו טבע. אנחנו אחים יקרים, אנחנו נשארים בדרגה של כיתה א' באמונה. אוקיי, ריבונו של עולם, אתה כל יכול, אבל זה לא קשור אלינו. אם הוא כל יכול, למה זה לא קשור אליכם? למה לכם הוא לא יכול לעשות את כל מה שתרצו בחיים שלכם מעל הטבע? הסיבה היא מאוד פשוטה, אנחנו לא מאמינים. אתה מצפה עכשיו שמישהו יעביר לך בחשבון בנק 100,000 שקל? יש בעיה לקדוש ברוך הוא לעשות את זה? אין לו בעיה לעשות את זה. למה אתה לא מחכה לזה? למה אתה לא מייחל? למה אתה לא זורק את עצמך לקדוש ברוך הוא? בגלל זה אתה לא מקבל 100,000 שקל. אני לא אומר לבן אדם, יש בן אדם שאמר לי, הרב, השיעורים שלך מאוד כבדים עליי. אבל הבית שלו יום אחד אמר לו, בוא, אני רוצה שתנקה פה את הבלטה הזאת. המנקה בבוקר צריך לבוא, אני רוצה שיראה איך לנקות את הבלטה. תנקה אותה טוב, את כל הבלטה, להראות לו כמה הבלטה יכולה להיות נקייה, ואתה תעשה את זה ככה. הוא היה אחרי שיעור שלי, ניקח חצי בלטה, אמר בלב, פרנסה בשמיים, למה אני צריך לשמוע בקולו? ואז הבעל הבית אמר לו, אמרתי לך לנקות את כל הבלטה. לא, לא, זה מספיק, לא צריך יותר. אומר, פרנסה משמיים. אמר לו, לא צריך יותר, אין בעיה. למחרת, שלח לו מכתב, פיתורים. טוב שהוא לא בא לתבוע אותי עכשיו על זה שפיתרו אותו. הוא בא אליי בוכה. לא יודע מה לעשות. יש לי 9 ילדים, יש לי זה ויש לי זה, ואיך מה אני אעשה בלי העבודה, ואני התחננתי אליו, והוא לא רוצה להחזיר אותי, והתחיל ככה לזה. אז אני עוד פעם, אני עושה סייג. אני מדבר על אדם שיכול להגיע למדרגות. זה שיש לך ביטחון בקדוש ברוך הוא, או אתה חושב שיש לך ביטחון בקדוש ברוך הוא, זה לא אומר שמחר אתה תתחיל לבוא תצעק על בעל הבית שלך. ממש לא. תיאור, במעשי אנחנו צריכים לעשות השתדלות.
במעשי, לא מאוד, לא מאוד. השתדלות, השתדלות מספיקה. וזה הקדוש ברוך הוא לא אוהבת מאוד. למה הוא לא אוהבת מאוד? למה, מה הוא צריך אותך? הוא צריך אותך, הפייטר ש... הרי הוא צריך להביא לך פרנסה, הוא צריך להביא לך בריאות, הוא צריך אותך עכשיו מאוד מאוד, וזה הדפך התוכל לכם, זה כללה שנתקללנו שצריך לעשות השתדלות. השאלה היא איפה המחשבה שלך נמצאת. הלכת היום לעבודה, עשית את המלאכה שלך, חזרת הביתה, אתה דואג או לא דואג? אתה מאמין שהפרנסה שלך מגיעה רק מהעבודה, או שאתה מאמין שהפרנסה שלך מעט השם יתברך יכולה להגיד לך באלף ואחד דרכים? או הרפואה שלך, כשהלכת לרופא, אתה מאמין שהרפואה שלך תגיע דרך הרופא, או שתגיע דרך מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא? אם אתה רוצה לעשות מהלך בחיים שלך, מהלך, לדוגמה אני אתן לכם, דוגמה של ביטחון בפן המעשי. אדם שלא טוב לו בעבודה, אתן לכם דוגמה, ובזה אני בטוח, אין לי צל של ספק. נמצא במקום עבודה לא טוב, מדברים שם הרבה לשון הרע, מקום לא צנוע, מקום שגורם לך למידות מושחתות, של הרבה קנאה, שנאה ותחרות. ואתה מסתפק, לעזוב את העבודה, לא לעזוב את העבודה. בעיניי, פשוט הדבר שיעזוב את העבודה. כי אם אתה יודע שיש בורא לעולם, שזן הוא מפרנס אותך, ואתה יודע שאתה עוזב את העבודה בגלל שלא טוב לקדוש ברוך הוא שאתה נמצא במקום עבודה, אותו דבר גם לגבי אישה. אישה שרוצה ברוך השם להתחזק, רוצה לעשות מעשים טובים, והיא נמצאת במקום לא כל כך טוב, שגורם להשפעות שליליות. פה נמדדת האמונה של האדם. האם אתה נשאר במקום שגורם לך השפעות שליליות, אפילו שהקדוש ברוך הוא לא שמח? זאת אומרת שאתה לא יודע שהוא יכול לתת לך מעל הטבע. אתה לא יודע שהוא יכול לתת לך מעל הטבע. אם אתה לא יודע שהוא יכול לתת לך מעל הטבע, זה גם לא מעל הטבע. למצוא עבודה אחרת, או לקחת מקום פרנסה אחר, הוא אדם שעכשיו יש לו, וזה דרך אגב הסיפור של רבי חנינא בן דוסא עם התרנגולים. למה הגמרא מספרת אחרי זה את הסיפור עם רבי חנינא עם התרנגולים? ללמד אותך שרבי חנינא בן דוסא, שהיה צדיק והגיע לרמה של ניסים, הוא הגיע לרמה של הניסים בגלל שכשהגיע לו תרנגולת קטנה, הוא לא אמר אין לי מה לאכול, איך אני אפרנס את התרנגולת הזאת. הוא לא פחד, הוא לקח את התרנגולת וידע שמי שמזן ומפרנס את כל העולם כולו ייתן לי כסף גם בשביל התרנגולת הזאת. זה כשאדם מוכיח בידיים שלו לקדוש ברוך הוא שהוא בוטח עליו. אבל צריך לזה הרבה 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 עבודה בשכל. כל העולם כולו, אחים יקרים, עובד בידיים, עובד בפה שלו, עובד ומשכנע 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 כדי להשיג דברים. אתה יכול להשיג דברים בצורה הרבה יותר טובה, הרבה יותר מהירה, רק בעזרת המחשבה שלך. שאתה תסתכל לקדוש ברוך הוא ותגיד לו, ריבונו של עולם, אתה יכול לעזור לי מאלף עטף, בלי שום בעיה, בלי שום מחסור, העזרה שלך היא עזרה נקייה. הרפואה שלך היא רפואה שלמה. הבריאות שאתה נותן היא בריאות מושלמת. הפרנסה שלך היא פרנסה מושלמת. וכל מה שהוא נותן, הוא נותן בחן בחסד ורחמים רבים. מה אני רוצה לומר לכם, אחים יקרים? כשאדם צריך משהו בחיים שלו, לדוגמה רוצה להצליח במבחן. יש לו מבחן קשה. יש לו שתי אפשרויות. אפשרות ראשונה, ללמוד וללמוד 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 וללמוד. אפשרות שנייה, ללמוד. אבל חלק מהזמן יקרות תהילים גם. אני אספר לכם סיפור שהיה... שאני חוויתי. הגעתי למבחן, זה לא מבחן, כן, זה מבחן סופי, למבחן ברבנות. רב עיר. ישבנו בתור, חיכינו, בוחנים אותך על כמעט כל חלקי השולחן ארוך. ארבעה חלקים זה הרבה. אי אפשר לזכור הכל בעל פה. ראשונים, אחרונים, גמרות, הכל. יש לי שם כמה רבני ערים, אתה עומד מולם, כל רב עיר שואל אותך שאלה, מכל התורה כולה. יוצא הראשון, ואני הבאתי שולחן ארוך קטן איתי, יוצא הראשון, ואומר, שאלנו אותו, מה נבחנת? הוא אומר, הלכות חנוכה. וואו, חנוכה, עכשיו אנחנו לא בחנוכה. כן, שאלו בהלכות חנוכה. מה עשיתי מיד? התחלתי, חספסתי הלכות חנוכה, אמרתי, אולי שאלו אותי גם חנוכה, התחלתי ללמוד הלכות חנוכה. יצא השני, מה שאלו אותך? הלכות נידה. וואו, נידה? אוקיי, עברתי לנידה, התחלתי ללמוד קצת נידה. יצא השלישי, הלכות פסח. הרביעי, הלכות עירובין, הכי קשה. בקיצור, אני הייתי איזה 11 בתור, כל אחד יצא, זרק אותי להלכות אחרות. הגעתי למסקנה,
שאני לא יכול לעשות כלום. אין סיכום שאני אצליח ללמוד כל מה שזה. סגרתי את השולחן ערוך, והתחלתי להגיד פסוקי ביטחון. פסוקי ביטחון, להיזכר בבורא עולם, ולהגיד לו ריבונו של עולם, ואני בחסדך בטחתי, יגיע לבי בשועתך. אני לא זוכר את הכל. לא זוכר את כל החלקים. זה אי אפשר, זה בלתי אפשרי, זה כמעט לא אנושי. לא יכול. אני יודע שאני כדאי, אבל אתה יכול. בידיים שלך הכל. אתה יכול. ושיננתי לעצמי, והתחלתי לחשוב כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותי. כמו שלמדתי בחובת הלבבות, שברגע שאתה נזכר כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותך, אתה מיד נשען עליו, אתה אומר, אוקיי, אם הוא אוהב אותי, הוא בטח יעזור לי. הוא לא ישכח אותי. ושאתה נזכר פתאום שהקדוש ברוך הוא בעצם, מהרגע שנולדת, עד הרגע הזה, בכל רגע ורגע בחיים שהיית צריך איזושהי עזרה או משהו, הקדוש ברוך הוא לא שכח אותך ונתן לך, ושהוא בעצם היוצר שלך, ושהוא כל יכול. ושיננתי, ונכנסתי למבחן, שלום כבוד הרב, כן, אמר לי, איפה אתה? אמרתי לו, בני ברק יביע עומר. אמר לי, איזה סוגיה אתה לומד? אמרתי לו, הלכות נידה אנחנו עכשיו בכולל. אמר לי, יופי, אני אשאל אותך שאלה בהלכות נידה. עכשיו, אם אני לא יודע הלכות נידה, באמת לא מגיע לי תעודה. הלכות נידה שאתה לומד עכשיו בכולל, אתה צריך לדעת. אז ברוך השם, תציק שתי דקות, ואז הרגשתי את הקדוש ברוך הוא, איך שהסתכלתי עליו, אמרתי, ריבונו של עולם, אם אני הייתי מחשיב את עצמי כמשהו ובא, אני, יכול להיות שכן, יכול להיות שלא, אתה תלוי בעצמך. אבל אם אתה בא לקדוש ברוך הוא ואומר לו, ואנוכי תולעת ולא איש. כמו שאומר דוד המלך, לא גבה ליבי ולא רמו עיניי. לא גבה ליבי ולא רמו עיניי, אם אתה יודע שאתה בידך, אין בידך לעשות שום דבר. אם לא שיוויתי ודוממתי נפשי, כגמול עלי אמו, כגמול עלי נפשי. נשענתי כמו שילד תינוק נשען על אמא שלו. כמו שתינוק נשען על אמא שלו ויודע שאמא תעזור לו כשהוא יצטרך. כשאתה תצטרך, אתה יודע שאמא עוזרת לך. ככה דוד המלך הגיע לדרגה שהוא הגיע, ואומר הגאון מווילנה, שהדרגה הגבוהה ביותר בביטחון בקדוש ברוך הוא, ביטחון שאתה בוטח, אתה לא דואג לרגע, אתה נמצא בידיים טובות, אתה פשוט נמצא בידיים הכי טובות בעולם, וכל הדאגות שיש לנו בלב, בחורה שעומדת לפני חתונה, היא דואגת ודואגת ומנסה ומנסה ומנסה, את הזמן שהיא מנסה עכשיו, למצוא את השידוך שלה, או דואגת לשידוך שלה, אם היית משקיעה את הזמן הזה, בלחשוב ולהאמין שהקדוש ברוך הוא ישתבח ויתעלה שמו ברגע אחד נותן לך את השידוך שלך, ואני ראיתי אנשים שקוים בהם תשועת השם כערף עין, בן אדם 4 שנים, מסכן, מחפש, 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 בשנייה אחת היא הגיעה עד אליו, ובאותו רגע הקדוש ברוך הוא, בשנייה אחת, ולא רק זה, גם החיים שלו הם מאושרים, תשועת השם כערף עין ברגע אחד, אחים יקרים, אדם, כשהוא בא ורוצה קודם כל דבר, תדע איפה להשקיע את הכוחות שלך. קודם כל הקדוש ברוך הוא מחליט אם יהיה לך או לא יהיה לך. אם תשקיע בכוחות בקדוש ברוך הוא, אתה תראה ניסים ונפלאות. אם יש לך דאגות בלב, תן לקדוש ברוך הוא שידאג את הדאגות שלך, אתה לא צריך לדאוג לכלום. אחד האדמו"רים אומר, אם אתה דואג, הקדוש ברוך הוא לא דואג. אם אתה לא דואג, הקדוש ברוך הוא דואג. מי עדיף שידאג? השתבח שמו עדיף שהוא ידאג. למה אם אתה דואג, מי יודע אם תצליח או לא תצליח. אולי תצליח או לא תצליח, אבל אם הקדוש ברוך הוא דואג, זה אחד על אחד. אחד על אחד. אני ראיתי את הקדוש ברוך הוא, ככל שהסתכלתי עליו יותר, הוא הסתכל אליי יותר. כשעזבתי אותו, הוא אמר לי, יגאל כהן, תתחיל לעבוד. תתחיל לרוץ, תתחיל לעשות, עשית ותביא ואתה חושב שאתה חכם, בבקשה, תרוץ. אבל בזמנים שהסתכלתי על הקדוש ברוך הוא, אמרתי לו, ריבונו של עולם, אני לא יכול, אתה יכול. אתה ורק אתה ורק אתה ורק אתה ורק אתה, זה כמו ילד שמנדנד לאבא שלו, עד שהאבא אומר, תשמע, כך, מגיע לך, אתה כל כך מנדנד לי על זה. אחים יקרים, אשליך לשם יאהבך והוא יכלכלך, פירוש בוטח בהשם, שהוא בטוח ברחמיו של הקדוש ברוך הוא, שהוא יפתור לו את הבעיה, וזה גם שכיח, במקומות שנדמה לך שאין להם פתרון. בן אדם שנמצא חס ושלום במשפט, העורך דין שלו אומר, נגמר הסיפור. אני אספר לכם סיפור קטן, שעכשיו אני נזכר בו. כשאני מדבר על רבי חנינה בן דוסה, יש לי תקופות שאני גם קצת, סלחו לי שאני אומר את זה, עובד בלי היגיון. זה בדרך כלל שאני הרבה מתחזק בקדוש ברוך הוא. מה זה מתחזק בקדוש ברוך הוא? אתם יודעים מה זה מתחזק בקדוש ברוך הוא?
רק נזכר שיש בורא לעולם. הגיע ליהודי, אחד מלומדים בשיעור, אומר לי הרב, ראיתי אותו קצת עצוב, אומר לי הרב, צילמה אותו מצלמת מהירות, הוא קיבל הזמנה לבית משפט, על מהירות של 30 ומשהו קילומטר מעל ה... מעל ה... מעל המהירות המותרת. ויש לו 18 עבירות קודמות, והוא עובד. זאת אומרת, הוא עובד עם הרכב שלו. אומר לי הרב, מישהו הציע לי לקחת עורך דין ב-5,000, אני לא זוכר, 5,000 או 7,000 שקל, והעורך דין יעשה לעשות לי דחייה. הוא לא מבטיח כלום. במשפט, שלילה כנראה תהיה, אבל לפחות חודש-חודשיים, עד שהוא יוכל להתארגן עם עבודה אחרת, או משהו שהוא יעשה בזמן הזה. מה אתה אומר, כבוד הרב? וזה היה אחרי שיעור של ביטחון. אחרי שיעור של ביטחון, יש לי אומץ. יש לי אומץ, הקדוש ברוך הוא שתבח שם, ומי שנשען עליו יקבל. בטוח, יקבל ב-100%. אז אמרתי לו, אתה מאמין שיש בורא לעולם? אתה מאמין שיכול להוציא אותך בלי כלום? בלי שלילה? מסתכל עליי כזה מוזר. כאילו אני לא נורמלי. זה הגיוני. הוא הנורמלי, כי עורך דין אמר לו שכנראה הוא יקבל שלילה, רק יכול לדחות לו את המשפט. ואני לא נורמלי, שאני אומר לו, לא תקבל שלילה. אמרתי לו, כמה עורך דין רצה? אמר לי, 5,000 שקל. אמרתי לו, בוא נעשה עסקה. תן 1,000 שקל לצדקה, רק 1,000. 1,000. ויצא לי מהפה, יצא לי מהפה, לא יהיה לך שלילה. אבל בתנאי אחד, שאתה הולך איתי עד הסוף. אמר לי, מה כוונה שאתה הולך איתי עד הסוף? תהיה משוגע כמוני אבל. משוגע עד הסוף. יש בורא לעולם, הולכים איתו עד הסוף. אני עכשיו זורק את עצמי על הקדוש ברוך הוא, מה שנקרא, מתאבד עליו. אומר לי, אין בעיה, רב, אני איתך. קיבל אומץ, אני איתך. הגיע היום המשפט, אני מקבל טלפון ב-8 בבוקר. מה, כן, מה נשמע? כבוד הרב, אני לא יודע מה לעשות. יש פה יש עורכי דין שאין להם הרבה עבודה, אז הם מסתובבים שם בבית משפט. מחפשים קליינטים. אומר לי, יש פה עורך דין לידי, אומר לי, 2,500 שקל אני נכנס איתך. מה אתה אומר, הרב? אמרתי לו, אתה לא מתבייש? אמרת לך שתלך אחריי. עכשיו אתה בא לי, אמרת לך, אתה הולך, לא קורה לך כלום. אומר לי, טוב, סליחה, כבוד הרב. ב-9, הוא מתקשר לו עוד פעם, אומר לי, העורך דין חזר לו, הוא מוכן ב-500 שקל להיכנס. כנראה לא עבודה מסכן. 500 שקל מוכן להיכנס איתו. אמרתי לו, אוי ואבוי, תתקשר לו עוד פעם. או שאתה איתי או שאתה איתו. אומר לי, טוב, טוב, סליחה, טוב. סיפור, הוא הולך לספר את זה, הוא... אני מקבל טלפון אחרי שעה, יאיר, אתה לא מאמין, אתה לא מאמין, אתה לא מאמין. אני באמת, הרב, מה באים פה עליי זה עכשיו, מה קרה איתו? אתה לא מאמין, כבוד הרב. הגעתי לשופט, אומר לי, איפה גיליון הרשאות? סליחה, לא ידעתי, אומר לו, איפה גיליון? אומר, תרד למטה, תוציא גיליון הרשאות. לפי העבר שלך, אני יודע מה להפיל עליך. שמה ישראל, הולך לגיליון הרשאות, יורד למטה לגיליון הרשאות. חכה בתור, מגיש תעודת זהות, אפשר לקבל גיליון הרשאות, לוחצת, לא יוצא. עוד פעם, תעודת זהות, לא יוצא. אומר לה, מקולקל, לא, הנה, זה לפניך קיבל גיליון הרשאות. עוד פעם, לא יוצא. אומר לה, מה אני עושה? תעלה לשופט, תגיד לו, לא יצא. עולה לשופט, אומר לו, אדוני השופט, איפה הגיליון הרשאות? לא יצא לה. כנראה שאין לך הרשאות. אוקיי, אם אין לך הרשאות, תן לך 800 שקל כנס, וסע לשלום. העורך דין רצה לקחת לו 5,000 שקל. שלילה הוא היה אמור לקבל עם 18 הרשאות, השם מרחם. אסור לעשות עבירות תנועה, דרך אגב, אסור לעשות עבירות תנועה. אבל זה היה רגע שהרגשתי, אשליך על השם יאהבך, אני לא ממליץ לכם לעשות דברים כאלה, זה דברים של רגעים של זה, אבל כשאתה מרגיש את הקדוש ברוך הוא באמת, אתה מרגיש אותו, אתה אומר, אני איתו, אף אחד לא יכול עליי. אף אחד בעולם לא יכול עליי, כי אני עם הקדוש ברוך הוא. עכשיו אני שואל אתכם, מה עדיף? ללכת לעורך דין, לשלם לו את הלללללה, וליפול על זה שופט, עצבני, לא עצבני, לא יודע איך קם בבוקר, לא קם בבוקר, השם ירחם איפה תיפול, או ללכת לקדוש ברוך הוא, כי רבים רחמיו. כי רבים רחמיו של הקדוש ברוך הוא, אין סוף של רחמים, הכשתבח והתעלה שמו. זה לא קל. זה לא קל. אבל אני מבטיח לכם דבר אחד. אם תשנו תפיסה, תשנו תפיסה, אל תאמינו לאף אחד בעולם שאומר לכם ניסים, ניסים, ניסים. אין ניסים בשביל הקדוש ברוך הוא. אין הבדל בין טבע לנס. הוא יכול הכל לעשות. וגם לך, לכל אחד ואחד, לכל אחד ואחד, הוא יכול לעשות ניסים.
ואת כל מה שיש לכם בלב בשאלה ובקשה מאת השם יתברך, הוא יכול לתת ברגע אחד. ברגע אחד. תאמינו בזה. וזו המלחמה האמיתית, שמה המלחמה. אומרת הגמרא, המשנה אומרת במסכת ראש השנה, שמשה הרים ידיו וגבר ישראל. משה מניח ידיו וגבר עמלק. שואלת הגמרא, וכי ידיו של משה עושות מלחמה? מה זה ידיים למעלה? מה זה פה? משחק ידיים למעלה על הראש, ידיים למטה? הוא מרים ידיים והשתבח שמו עם ישראל, טרח, טרח, מפרק אותם. מוריד את הידיים, עמלק מתחילים לנצח. אומרת הגמרא, בעד רגע שעיני ישראל נשואות לאביהם שבשמיים הם מנצחים. המלחמה היא אצלנו, באמונה. המלחמה אחרי זה, הבריאות, הכסף, הילדים, זה תוצאה של המלחמה באמונה. כי צדיק באמונתו יחיה, בא חבקוק ועמידן עליך, צדיק באמונתו יחיה. מה זה צדיק באמונתו יחיה? היום אין לנו שום דבר אחר חוץ מלהילחם באמונה שהקדוש ברוך הוא יכול. הוא יכול, הוא יכול, הוא יכול, וברגע שאתה מאמין שהוא יכול, ואתה מראה לו, אתה נשען עליו, הקדוש ברוך הוא עוזר לך. המלחמה האמיתית, אחים יקרים, זה לא כשאתה יוצא לעבודה. הכסף שלנו לא תלוי במשכורת שלנו בזה. מי שחושב שהמשכורת שלו זה הפרנסה שלו, הוא יתקע עם המשכורת שלו עד 120. מי שחושב שהוא מתפרנס מהמשכורת שלו, לא תהיה לו יותר מהמשכורת שלו. אבל מי שמאמין שהקדוש ברוך הוא ברגע אחד, יכול לתת לך עולם ומלואו, את כל העולם כולו ברגע אחד, בשנייה אחת הוא יכול לתת לך. גם שלא מילאת לוטו. פה עשית את המלחמה האמיתית, פה יש סיכוי שבאמת תקבל. אותו דבר ברפואה, אותו דבר בילדים, אותו דבר בשידוכים. אם את יושבת ודואגת מה יהיה עם החתן שלי, אומר הקדוש ברוך הוא, הגברת לא מאמינה בי, איך אני יכול לעזור לה? היא לא מאמינה שאני יכול לתת לה בחור זהב, בחור טוב. איך אני יכול לתת לה? אם אנחנו באים לקדוש ברוך הוא ואומרים לו, ריבונו של עולם, אולי אתה יכול, אולי אתה לא יכול, פעמים אתה יכול, פעמים אתה לא יכול, אומר הקדוש ברוך הוא, אם אני לא יכול, איך אני יכול לתת לך? אם אתה לא מאמין בי, זרוק את עצמך על הקדוש ברוך הוא. זרוק את עצמך, הוא יכול הכל בכל מכל, אין לו שום מגבלות. וזה מה שאני מרגיש בעצמי. אליהו הנביא בא לעם ישראל, בהר הכרמל. אמר להם, אם הבעל הוא האלוהים, לכו אחריו. אבל אם השם הוא האלוהים, לכו אחריו. אני שואל אתכם ושואל את עצמי. אם השם הוא האלוהים, אם הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, ואם הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם, ונותן לנו כל רגע ורגע חיים, והוא מחליט מי שיהיה בריא ומי שלא יהיה בריא, מי שיהיה לו חיידק ומי שלא יהיה לו חיידק, מי שיהיה לו ילדים ושלא יהיה לו ילדים, מי שיהיה לו שידוכים ולא שיהיה לו לא שידוכים, מי שיהיה לו כסף ולא יהיה לו כסף, מי שיהיה בריא בראש שלו, יהיה לו שכל או לא יהיה לו שכל. אם אתה יודע שהוא המחליט האמיתי, איפה אנחנו צריכים להשקיע את כל הכוח שלנו והמעמד שלנו בעבודה בעולם הזה, אם לא אצל הקדוש ברוך הוא? אם הוא האלוהים, בוא נלך אחריו. אם אנחנו מתפללים 18 בבוקר ואומרים שמה ישראל, השם אלוהינו, השם אחד, אם הוא אחד, עיקר המאמצים שלנו בעולם הזה צריכים להיות אצלו, לא אצל שום דבר אחר. עיקר הכוח שלנו, השכנוע שלנו, בספר התהילים, בתפילה לקדוש ברוך הוא, בביטחון, בקדוש ברוך הוא, לא בבני אדם, וזה הכי קשה. הכי קשה לא לבטוח בבני אדם, כי חובת הלבבות אומר, אם אתה בוטח בבני אדם, מסיר האלוהים השגחתו מעליו ומניח אותו ביד בני אדם. זה משפט חזק מאוד. הכוונה חזק, מפחיד הייתי קורא לו. זה לא יומן, אגיד לכם דוגמה. אתה עכשיו למשל, אני בעוונותיי הרבים, התפקיד שלי זה שנורר. אני צריך לאסוף כסף לכולל, לאברכים, ובעזרת השם גם לבניין. ופתאום, בא איתי מישהו, שנורר מקצועי, ומתחיל לעשות שנורר מאנשים, שנורר, אני מצייר על המילה, אין לי מילה אחרת, לאסוף כסף, כן? משכנע, שמו רבי גל, כדאי לכם, תה, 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 תה. אני יושב, מסתכל עליו, אומר, משתבח שמולה, איזה כיף, אה? באותו רגע, עשיתי משהו רע? לא עשיתי משום דבר רע. באותו רגע מסיר האלוהים השגחתו מעליו ומניח אותו ביד השנורר. אתה פתאום בוטח בבני אדם. אתה אומר, הוא יעזור לי, נכון? הוא יודע לדבר.
אני מדבר על המקצוע שלי, כל אחד במקצוע שלה, כן? אם יש לך חנות, ויש לך עכשיו איזה מוכרת ככה, השתבח שמו, איש מחירות, תכנס, פלפל אותו. איזה חיוך, אה? אומר הקדוש ברוך הוא, אה? אתה מחייך על בני אדם? אין בעיה מותק. סדר איתו לבד. ידע למכור, ילך לו, לא ילך לו. מסיר האלוהים השגחתו מעליו, ומניח אותו ביד בני אדם, ואומר הקדוש ברוך הוא, או אני, או הוא, תחליט, מי הבעל הבית של העולם? הוא? תלך אחריו. לא אומר לא לקחת שנוררים או לא לקחת עובדים. אתה יכול לקחת עובד. אבל אתה הולך לישון בלילה, ואתה אומר, איזה כיף שיש לי עובד? או שאתה הולך לישון בלילה ואומר, איזה כיף שיש לי את מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. אם בחרת בעובד, מסיר האלוהים השגחתו מעליו. הוא מניח אותו ביד בני אדם. או שאדם בוטח בחוכמתו. אומר, אני גאון. אתה יודע איזה קומבינות אני יודע לעשות במניות? אתה הולך לישון בלילה ואומר, השתבח שמו, אני בדיוק צריך עכשיו לקנות איזה יכטה, חסר לי מיליון דולר, מה הבעיה? אני יודע להריץ קצת מניות, לעשות כל מיני דברים, בעזרת השם, מחר בבוקר אני אתחיל להריץ כמה דברים, עוד שבוע, שבועיים אני קונה יכטה. אומר האלוהים, בטחת בחוכמתך, מסיר האלוהים השגחתו מעליו. יש מה שמושג, נקרא קדוש ברוך הוא, אל קנה. מה זה אל קנה? הוא קנאי. זה מושגים מאוד דקים, מה זה קנאי? אומר לך, אם אני בעל הבית, אומר הקדוש ברוך הוא שתבח ויתעלה שמו, אם אני בעל הבית, תלך אחריי. אבל אם אתה משתף אנשים אחרים, או אם אתה חושב שהרופא דוקטור, כמו שאחד בא לי עם כאבי גב, מסכן בכולל, אוי, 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 אוי. מה שלומך? השם יעזור. באתי למחרת, מה שלומך? כואב. יום השלישי באתי אליו, אומר, ברוך השם, היום בערב יש לי פגישה אצל פרופסור, בעזרת השם יהיה בסדר. הוא לא יודע על מי הוא נפל. זאת אומרת, שימו לב מה הוא אמר. עכשיו כואב לו אגב, בלילה יש לו פגישה אצל פרופסור, עד הלילה כנראה הוא לא יהיה בריא, אבל בעזרת השם כשהוא יגיע לפרופסור הוא יהיה בריא. אני שואל אתכם שאלה עכשיו. נראה לכם שהקדוש ברוך הוא ירפא אותו עד הלילה? הוא לא ירפא אותו. אומר הקדוש ברוך הוא, נשמה טהורה שלי, אני בראתי אותך, אני הבאתי אותך לעולם. החוט השדרה שלך, עמוד השדרה, כל החוליות, אקס, וואי, כל החוליות, אני אומר להם לאן לזוז. בידיי, שליק לי, ישר לך את כל החוליות. ברגע אחד, גב ישר. אתה אפילו לא מסתכל עליי? אתה אפילו לא חושב עליי שאני יכול לעזור לך? אתה אומר שהפרופסור בתשע בערב היום יעזור לי וירפא אותי? אומר הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, ותדעו לכם, הבחור שכן מספר לכם, זה אנחנו. תגיד לי, מה עם הכסף? עשירי לחודש במשכורת. עשירי לחודש במשכורת. אומר הקדוש ברוך הוא, יעני, עד העשירי לחודש, לא נראה לך שאני יכול לתת לך. עשירי לחודש? תחכה בבקשה לעשירי לחודש. אנחנו קובעים את גורלנו בידיים. אנחנו מחליטים אם הקדוש ברוך הוא שולח או לא. השאלה אם ההחלטה שלנו זה, הוא כל יכול, ואתה זורק את עצמך עליו, או שיש לי אירועים, יהיה לי כסף, החודש אין אירועים, אז אל תקני לך בגדים, ככה אומר אדם לאשתו. החודש, אחד שהוא איזה תקליטן, כן? אומר לאשתו, החודש אין אירועים, אין בגדים. חודש הבא השם יעזור, אומר הקדוש ברוך הוא ישתבח ויתעלה שמו. האמת זה מעליב, לא? זה לא מעליב. אומר לך הקדוש ברוך הוא, אירועים? אתה מסתכל עליי, אתה בא ואומר לי, ריבונו של עולם, ישתבח שמך, פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון, וכשאתה מגיע לאשתך אתה אומר לה, החודש אין אירועים, אז בוא נחכה לחודש הבא, זאת אומרת שאני לא יכול לתת לך כשאין אירועים. עכשיו אתם מבינים למה אין לו כסף כשאין לו אירועים? הוא קבע את זה. במחשבה שלו, ברגע שהוא החליט שכשאין, או שבחורה אומרת, אני לא בקשר עם שטחניות. אומר הקדוש ברוך הוא, אם את לא בקשר עם שטחניות, לא יהיה לך שידוכים? אז לא יהיה לך שידוכים, כי את קבעת שכשאת לא עושה, את לא עושה. זאת אומרת, בעצם הקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו בצורת מחשבה שלנו. אם אתה מאמין שהוא כל יכול ואין לו מגבלה, ואתה גם מצפה לה אין לו מגבלה הזו. אני אומר דברים שאולי נראים לכם מוזרים. אני אומר, מרגיש שזו האמת. באדם שחי עם הקדוש ברוך הוא, וזה היה רבי חנינא בן דוסא,
חבי חנינה בן דוסה אמר לזה, עכשיו הוא לא, הוא לא, הוא לא פחד שלא פדיחות, הוא אומר לשכנה שלו, לכי תגידי הקורה, תתאריך הקורה. הוא היה ברור לו, כשמש בצהריים, של הקדוש ברוך הוא זה אותו דבר. לכן זכר רבי חנינה, האמונה שלו הייתה כל כך תמימה, פשוט מאוד, אין עוד מלבדו של הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא כל יכול, במילה, במלוא מובן המילה. מה תשאל בני? מה תשאל? מה אתה צריך נשמה שלי? תעשה לך דף, תרשום, עכשיו תרשום לך את הדף עם המשאלות הכי משוגעות שלך. דברים טובים, לא דברים רעים. יש אחד אומר, אני רוצה הרבה כסף. הרבה כסף זה הרבה פעמים לא טוב. בן אדם יש להם כסף, השתגעו. פרנסה מנחת. תרשום את הדברים הטובים, עכשיו תסתכל אם אתה מאמין שהקדוש ברוך הוא יכול להביא לך אותם, בעבודה הקטנה של 4,000 שקל שלך בחודש. או במשתך שמרוויחה את 3,000 שקל בחודש, או בבריאות הזה, או ברופא משפחה שלך. או בכל דבר ודבר שאתה צריך בחיים, וכך תבוא את השכל שלך, כן? אם אתה מאמין שהקדוש ברוך הוא יכול לתת לך שכל, חוכמה, בינה ודעת, להבין הכל, או להיות שמח, או להצליח בחיים, גם עם יכולות מועטות שיש לך. אם אתה לא מאמין, אל תצפה שזה יקרה לך. אתה יודע מתי תצפה שזה יקרה לך? שתשבור את מגבלות האמונה שלך. תן לקדוש ברוך הוא כוח, ריבונו של עולם, מגיע לו, מגיע לו שנאמין בו. וזה מבחן האמונה. אמונה לא מתחילה ונגמרת בשמה ישראל השם אלינו השם אחד. זה רק ההתחלה, שמה ישראל השם אלינו השם אחד. אם אתה מפנים את השמה ישראל השם אלינו השם אחד, אתה אומר לכל העולם תשכח לו, כלום, רק הוא. רק הוא. זה דרגות גבוהות מאוד. אבל לפחות בוא נתחיל בדברים הקטנים. בוא נתחיל בדברים הקטנים, שאם אתה רואה עכשיו, שחס ושלום הילד לא מרגיש טוב, אתה באמת באמת חושב, ריבונו של עולם, לפני שהולכים לרופא, 5 דקות תיקח פרק תהילים, שהקדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה, ואתה מאמין שהקדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה. שעה לא עזר, תיקח אותו לרופא, אבל תן לקדוש ברוך הוא צ'אנס. אותו דבר בפרנסה, אותו דבר בבריאות, אותו דבר בכל דבר שתצטרך בחיים, שלא עולה לי בראש כרגע. אבל דבר אחד בטוח, אם תשליך על השם יאהבך, הוא יכלכלך. נשים יקרות, אם אתם תזרקו על הקדוש ברוך הוא את הרצונות שלכם, אל תדאגו. אל תדאגו מכלום. מי שדואג בעולם הזה, הקדוש ברוך הוא מפסיק לדאוג לו. אם אתה דואג, הקדוש ברוך הוא אומר, אני לא דואג. אבל אם אתה שם את עצמך לקדוש ברוך הוא, ואני מדבר, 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 גם לי יש ניסיונות. גם לי יש ניסיונות לא קלים, תדעו לכם. וכל יום שעובר ניסיונות, נהייתי יותר קשה, ואני תופס את עצמי כמה אני דיברתי אתמול, ואני לא עומד בזה. כי הקדוש ברוך הוא מעמיד אותך בניסיון. אבל דבר אחד אני יודע, אני מאוד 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 רוצה, אני חושב שמגיע לקדוש ברוך הוא, שניתן לו קרדיט. מגיע לקדוש ברוך הוא, השתבח והתעלה שמו, שבוע שעבר דיברנו על אהבה. לא בא לכם לפעמים לנשק אותו? מגיע לו שנשק אותו. מגיע לו, נגיד לו, ריבונו שם, הייתי יכול לחבק אותך, הייתי מחבק אותך, מנשק אותך, אני מעריץ אותך. מגיע לו את המחשבה התאורה שיש ליהודי, כשהוא בא לקדוש ברוך הוא, ואומר לו, ריבונו של עולם, אתה יכול. אתה יכול. וכשאתה תאמין שהוא יכול, אתה תראה ניסים ונפלאות, כי זו הבטחה. אשליך על השם יאהבך, והוא יכלכלך, זו הבטחה. הוא יכלכלך, הוא חייב לכלכל אותך אם אתה זורק את עצמו עליו. אין מילה שיוצא אצל הקדוש ברוך הוא בחינם, אין כזה דבר. אם תשליך את עצמך לקדוש ברוך הוא, אין שום דבר שימנע ממך להשיג את כל השאיפות שלך בחיים. השבוע קיבלתי מחמאה ממישהו. אני צחקתי עליה. צחקתי עליה. מישהו אמר לי, הרב יגאל, כשהוא מתחיל משהו, הוא עושה אותו עד הסוף. עכשיו, זה לא נעים לספר את זה, אבל נגיד לכם למה צחקתי. צחקתי, זה הצחיק אותי מאוד. אתם יודעים למה צחקתי? כי אני, כשלעצמי, מאוד פחדן. מאוד פחדן. אם יש לי קצת אומץ בחיים, זה רק שאני ניסיתי להכיר את הקדוש ברוך הוא וידעתי שהוא הכוח האמיתי. ואם אתה רוצה משהו, אתה תמיד, משהו טוב. כל אחד ואחד מכם תזכרו את מה שאני אומר לכם. אם אתה רוצה משהו בחיים שלך, אם אתה לא רוצה זה בעיה בכלל, אם אתה לא יודע מה, אין לך שאיפות זה בעיה אחרת, כן? אני מדבר אם אתה באמת אדם שמבין עניין, ואתה רוצה לשאוף לנקודה, אתה רוצה להגיע, אתה חותר לאנשהו. אין דבר שיכול לעמוד בפניך. כי אם אתה עם הקדוש ברוך הוא, השמיים עם הגבול. אין דבר שיכול לעמוד בפניך. אם אנחנו נכניס את זה לקופסה, שכל מה שנרצה להשיג בחיים שלנו, לטובה,
דברים טובים, אני מדבר על דברים של לא להשתגע, אתה אחד רוצה להיות ראש ממשלה, מי אתה, נורמלי, מה שחלה בזה? חפש לעשות דברים טובים, לא שזה רע, אבל אני אומר, זה הרבה לשון הרע, בשביל מה לך להגיע לזה, עזוב אותך. חפש דבר טוב, אתה יכול להגיע. אתה יכול להגיע. איך אתה יכול להגיע? זה לא תלוי בך בכלל, זה תלוי רק במלך מלכי המלכים, והוא כל יכול. אשליך על השם יאהבך והוא יכלכלך, זו הבטחה הכי יקרים. יש הבטחה יותר יפה מזאת? הכל, מה שתרצה, כך. אם היה פה עכשיו משה רבנו עליו השלום ומברך אתכם, הייתם רצים לקבל ברכה, נכון? על אני הייתי עומד בתור. לא משנה כמה ימים הייתי, רק לראות אותו הייתי רוצה. להריח אותו, משה רבנו. זה לא זה ברכה. ולא נודע מקום קבורתו, אומרים חז"ל שאם היו יודעים מקום קבורתו, על ידי משהים שהיו מתפללים על הקבר שלו, היו נענים מיד. לכן הקדוש ברוך הוא החביא אותו. אם היה פה משה רבנו עכשיו עומד, עומדים לכם, שמשה רבנו מגיע מ-12 בלילה עד 3, מברך. אני לא מאמין שהיה אדם עלי אדמות שלא היה מגיע. כל אחד יש לו איזה בקשה. כל אחד אני מאמין שרוצה משהו. אחד רוצה שאשתו תהיה בריאה, אחד רוצה שבעלה יהיה בריא, אחד רוצה שידוך, אחד רוצה ילדים. אחים יקרים, יש לנו הבטחה יותר מברכה של משה רבנו. אשליך על השם יאהבך, והוא יכלכלך. אם אנחנו ניתן כוח לקדוש ברוך הוא ונאמין בקדוש ברוך הוא, ונשען עליו באמת, באמת, מובטח לנו שנקבל, ולא רק נקבל, נקבל את זה בחן, בחסד וברחמים, כי הקדוש ברוך הוא טוב מושלם. הוא טוב מושלם, אין אצלו רע, רק טוב. ובעזרת השם שיהיה לכם טוב כל החיים. כי אין חיים יותר טובים בעולם מאשר חיים של אמונה. שהשם ייתן לכם הצלחה בכל מעשה ידיכם. ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן.